להגיד עכשיו שלום לפסיכיאטר שאני הכי אוהבת, אילן טל, מה העניינים? בסדר, מה אתם בשלומך? על מה אנחנו נדבר היום? האם נדבר על מה קורה יחד עם קרין? נכון, סתם, אני יודעת על מה אנחנו נדבר. אני אציג את קרין אור הנטורופטית שלנו ואת גם הדולה שלנו, היום אנחנו נתייחס אלייך כנטורופטית או דולה. כמישהי שילדה לפני מספר חודשים. בבקשה, אישה שילדה, הם איחדו כוחות היום השבוע והביאו לנו אייטם משותף ומעניין. מה קורה לזוגיות בשנה הראשונה שאחרי לידת הילד הראשון? הנה, וכולם נושמים להם עמוק. אז אילן טל, חרדה לחזסה. כן, אז מה קורה בשנה הראשונה הזאת? קורים המון דברים. גם בלידה קורים המון דברים. אז כמה שנדבר לא נספיק לחסות. לגמרי. אז החלטנו יחד לדבר על כמה דברים חלקיים, כמה שנספיק נספיק. קודם כל רצינו להתייחס לנושא של מה שקורה לאישה עצמה אחרי הלידה. היא מושפעת מהורמונים, מצב רוח שלה משתנה, הוא לא יציב, נכון? לגמרי. המצב רוח פשוט משתנה מדקה לדקה, ואי אפשר כל כך לעקוב אחריה. עכשיו, זה נראה קצת לא נורמלי, פתאום הגבר כנראה מסתכל עלינו ואומר, למה התחתנתי עם הדבר הזה? מה קורה פה? אני התחתנתי איתך? אבל כן, התחתנתי תעמוד בזה. והמצב רוח הוא חלק ממצב הורמונלי פשוט שעולה ויורד. זה כאילו מחזור נונסטופ. כן, זה מחזור נונסטופ. ממש. וגם יחד עם זה, עם השינויים הביולוגיים, יש גם שינויים פיזיים. כאילו, יצא ילד מהבטן, ועכשיו גם צריך לטפל בו, ואני בכלל מרגישה שזה העולם שלי מתערב, ואני לא מצליחה אבל להיות מאושפזת, ועוד כואב לי וכו'. ולא ישנתי בלילה. והציצי עוד שנייה נכון, אוכל אותי. נכון, מתפוצץ לי, וכואב והכל, נכון. ובקטע הזה רצינו נורא להדגיש שנינו יחד, על כל מיני מחשבות שמופיעות בשלבים הראשונים האלה, שאנשים נורא פוחדות מהן, אבל הן מאוד טבעיות. ורצינו לומר שזה לא טבעי בהכרח ישר לחשוב שהילד שנולד זה הדבר הכי יפה, הכי מדהים, הכי מחובר שקרה לי בעולם. חייבת להגיד שזו פינה חשובה. להגיד שכל מה שאתם מרגישות בבית, לגיטימי. זה בסדר, כן. רק תדברו על זה. נכון. זה הכי לגיטימי שבעולם, יצא הרגע תינוק, עברנו שינוי מאוד מאוד גדול, ופתאום גם אנחנו אימא, זה דבר, במיוחד עם הילד הראשון, זה חדש לחלוטין. אני צריכה גם להתרגל לזהות החדשה שלי, וגם להתרגל לגוף ונשמה הזה שהרגע יצא ממני. זהו, וזה לא תמיד טבעי שהרגע היצור הזה יצא ממני, שזה חשוב המסר הזה בבית. כן, ואני חושב שאולי נגיד את זה בצורה יותר ברורה. כשהילד יוצא, אנחנו מרגישים לפעמים שהוא קצת מגעיל אותנו, מפחיד אותנו, מרגיז אותנו, גם משנה לנו אותה, אנחנו לא עכשיו לעצמנו, אנחנו בשבילו. כל מיני רגשות מאוד עזים, ואם לא מתארים אותם ולא מדברים עליהם, נשארים משמע, כי כאילו, מה, אני אמור לאהוב, לא, אני במיוחד עם אישה. אפשר חופשי לדבר על הסערות שיש לו, על האוזניים ועל הכתפיים. נכון, הוא נולד לצאת. מה זה הדבר הזה? ולמה הוא מריח ככה לפעמים? אני חייבת לספר לכם שהחברה הכי טובה שלי פעם יצאה מהבית חולים, לא פעם, בילד הראשון שאנחנו חולים עליו ואין דבר יותר שאנחנו אוהבים יותר ממנו, והיא כמובן, ואני... מתלווה לאהבה. מתלווה. לא, אני מתארת את זה כאילו שתי אמהות פה, זה לא. אבל יצאה מהבית חולים, ורק אחרי כמה זה אני אמרה לי, תקשיבי, אני יצאתי מהבית חולים, התגעגעתי לכלבה שלי, בכלל אליו, לא היה לי שום רגש, לא, הוא בכלל לא הרגשתי ילד. הוא חדש בתמונה. הוא חדש בתמונה, זה נורמלי. לקח לי זמן להתאהב בו. קרין צודקת, גם חדש בתמונה וזה נורמלי, וגם רגשות זה לא מפסק. נכון. לא, אוקיי, נולד עכשיו לא אוהבים אותו, זה לאט לאט, הם מתחברים ומחזיקים וכולי. אנחנו עוד רוצים, אני רוצה להביא את החצת של גברים קצת. כן, אני רק אציין שאנחנו כבר פעם דיברנו על דיכאון אחר לידה. נכון. שלמנוע דיכאון אחר לידה, שכולנו חווים בדרך קטנה או גדולה יותר, זה בדיוק הדרך, לדבר על הדברים שאנחנו חושבים שרק אצלנו קורה. חד משמעית. אתה מדברת כאילו ניסיון, אבל אני לא מדברת מניסיון, אני מדברת עם ניסיון של המון נשים על הסיפה הזאת. זה קורה לכולן, וזה הכי נורמלי שבעולם. וצריך לדבר על זה. צריך לדבר על זה, כן. בסדר. הגבר במקום אחר. תקשיב, הוא יצא תינוק, עכשיו האמא והתינוק מחוברים, והגבר הולך לעבוד כרגיל, וכולם אומרים לו, יופי, איזה מזל טוב, הוא רואה את הילד בלילה בקושי. זה משהו אחר, ההתחברות שלו היא אחרת. הוא עוד יותר מרגיש רחוק. מרגיש רחוק, כי גם מה, הוא רוצה לשכב עם אשתו, אם הוא עסוקה עם הילד, אין מה לדבר, וגם כואב לה והכל, צריך לדבר על מיניות. ואני חושב שגברים מתחברים יותר מאוחר לילדים, גם כשהילדים מתחילים לתקשר.
נכון. האישה נורא הרבה פעמים, ככה זה בהכללה, אבל הרבה פעמים מתקשרת ליצור החסר, חסר כוחות הזה, המסכן הזה בידיים שלה, והגבר צריך שישחק כדורגל. ובגיל חצי שנה, הילדים לא משחקים עדיין לצערנו כדורגל. זה מנקודת מבט אחת. מנקודת מבט שנייה גם, הילד הזה לקח הרגע את אשתי, נכון? כל התשומת לב. כל התשומת לב, ופתאום אין, גם אני ילד במידה מסוימת, וגם אני רוצה קצת תשומת לב. עכשיו במקום לקבל גם אהבה וגם תלונות, אני אקבל רק תלונות. כן, אפילו, הנושא של התלונות מחמיר יותר. לגמרי, אוי, זה נורא. לא נעים להגיד, זה פשוט, זה זוועה. לפעמים אני אומרת דברים שאני חושבת, וואו, זה יצא מהפה שלי. מה את אומרת? זה נורא לא נעים, זה נורא לא נעים, רק תבינו אותנו, באמת. לכל הגברים, אני יוצאת בקריאה נרגשת, תבינו אותנו. תבינו גם אותנו, גם אותנו. ילד זה מבחן רורשך. אתם יודעים מה זה מבחן רורשך? עושים לך איזה קטעים, ואתה אומר מעולמך הפנימי. הילד בוכה, מה אנחנו יודעים מה הוא בוכה? הוא בכלל רטוב לו בחיתול, אבל האמא אומרת, הוא רעב, האבא אומר, הוא רוצה לשחק, הסבתא אומרת, אנחנו משליחים את כל העולם שלנו על הילד, ובעצם רבים בינינו ובין עצמנו דרך הילד, דרך התינוק. הוא מסכן, רק נולד, מה הוציא ממנו? וזה נורא טיפוסי שהזוגיות פתאום, הילד הופך להיות איזה מוקד לריב בין ההורים על כל מיני דברים. ואנחנו דיברנו מקודם, ואני רוצה להעלות את זה, שכשאנחנו מחזיקים ילד בידיים והוא רק נולד, אנחנו גם חוזרים קצת לילדות שלנו. לאיך אנחנו עם התינוקות, מי יחזיק אותנו. נכון, כל הדברים שאנחנו עברנו בילדות למעשה עולים, והאישיות שלנו פתאום יוצא עוד פן בה. כלומר, הפן שלא הכרנו כהורה, כהורה שהיה פעם ילד, ומי יחזיק אותנו, ואיך יחזיק אותנו, ומה עשו לנו, ואולי קצת לא אשמה, אלא כעסים יכולים לעלות מול ההורים שלנו. בטח, מה, באה אימא שלי, או נניח, ואם סבתא מדהימה, אז זה מתחיל לחשבן, רגע איך הייתה בתור אימא? אתה כזו מדהימה בתור אימא, גם? מה, אז אתה ככה, אתה... אבל זה נורא טבעי, ובאמת, הרבה יותר קל אגב להיות סבא מאשר הורה, של אבא. נכון. או סבתא מאשר אימא. אז באמת הרבה פעמים הסבים והסבתות מתפקדים יותר, וזה באמת מעורר כעסים. מה הטיפים? אוקיי, שמענו עכשיו את שני הצדדים, כל אחד חווה פה, זאת חובה הורמונים ולידה, והשמנה, והגבר חווה עיבוד של הזוגיות ושל אהבה ושל התשומת לב, והוא גם סוג של ילד וחווה גם את כל הכפות בבית, שכפות, אתם יודעים, ההערות והגבר המוכה שלנו מקבל את אתה לא בסדר ואתה לא בסדר, זה ברור. אז כמה דברים אני חושבת שחשוב לתת בעיקר ככה, האישה מול הגבר, זה בגלל שבאמת אנחנו קצת מזניחות, ואני מודה. אני מודה. מבין אתם, כאילו עברתם את זה לא מזמן. ממש עברנו את זה, אנחנו עוברים את זה בכאילו. אז באמת כדאי אולי לפנות זמן קצת לזוגיות, אז אם אפשר איזה אחר צהריים קבוע אחד בשבוע, או ערב קבוע אחד בשבוע, שזורקים את הילדים ככה אצל הסבא והסבתא, ומפנים קצת זמן לזוגיות כדי לדבר על הדברים, שזה הטיפ השני, לדבר על הדברים. אני חייבת להגיד... אני אשים את זה רק כחובה. זהו. זה לא, זה חובה לפנות ערב בשביל הזוגיות. אי אפשר אחרת. תודה רבה. לא שורדים את זה, לא שורדים את זה. לא, כי אני שוב, כשאני מדברת, אני תמיד מדברת מראייה מהצד על כל החברים שלי שכבר עברו את זה. שזה נורא טוב. נהדר. אז אני אומרת, אני מדמיינת שלאישה אין כוח, אין חשק. עייפות מצטברת שעליה עוד לא דיברתם, וההורמונים, והפה והשם. ויש כאלה אימהות גם שבילד הראשון, להם מין הרגשה כזאת שאם הם יישארו 24 שעות עם הילד ולא ייתנו אותו לאף אחד, הם יהיו האימהות של השנה. נכון. זה עובר מתישהו. לא, נכון. זה גם לא נכון. זה גם לא נכון. סליחה. כי אם אתה לא מטפל בעצמך ובזוגיות שלך, נכון. זה חבל לך. נכון, הילד לא... אז חובה לפחות פעם בשבוע למצוא משהו. ולהבין שדווקא בהתחלה הרבה יותר נוח וקל להשאיר את הילד אצל אחרים, מאשר בהמשך, שהילד כבר מפתח איזה שם... איזשהו attachment להורי המטפל. נכון. ואז הרבה יותר קשה לעזוב אותו. נכון. יפה. אני חושב עוד משהו לדבר על זה, זה נורא נורא משמעותי וחשוב, אבל לא תמיד מצליח לדבר על זה, ולזכור עוד משהו. מה שקורה בגיל חודש, זה לא מה שקורה בגיל חודשיים, ולא מגיל שלושה חודשים. יש שינויים מהירים מאוד. אז עכשיו מרגישים שזה סוף העולם, לזכור שעוד חודשיים זה יראה לגמרי אחרת. סוף העולם יהיה אחר. כן, סוף העולם מסיבות אחרות. ובגיל שנה זה קצת נרגע, אני חייב לומר. תגידו, מה לגבי סקס?